נעבור עכשיו להרצאה של דנה אמיר. דנה היא עטורת פרסים, היא מרצה באוניברסיטת חיפה. היא כתבה את הדוקטורט שלה על הפילוסופיה של הפסיכואנליזה. הספר שלה על הליריות של הנפש זכה בפרס בת ב-2006. ספר נוסף, הקלפט טאנג, יצא בהוצאת קרנק היוקרתית, ההוצאה הפסיכואנליטית. היא פסיכואנליטיקאית, משוררת, בשנה שעברה יצא, לפני שנתיים, יצא ספר השירה שלה, כל שמותיי, וזה אחד מספרים רבים, ואני מזמין את דנה לשאת דברים. תודה רבה. אני החלטתי הבוקר לשנות את שם ההרצאה שלי, זה קורה לי לפעמים, והחלטתי לקרוא לה הרי היא, הרי הוא, שזאת שורה מתוך שיר של אילאי אבידן, שאני גם מתייחס אליו בהרצאה. אבל דעתי פשוט השורה הזאת אומרת את כל מה שהתכוונתי להגיד, אז זהו. הדיכוטומיה המגדרית היא אחת הדיכוטומיות הראשונות שמופנמות בתוך החשיבה. לא זאת בלבד שהיא אחת הדיכוטומיות הראשונות, אלא היא מהווה מעין אב טיפוס לכל הדיכוטומיות המאוחרות יותר. במובן מסוים היא מכוננת את החשיבה הדיכוטומית באשר היא, קודם בתוך האימג'ינר של ההורה, החושבת הילד או הילדה, העתידים לבוא, ואחר כך בתוך המיינד של הילד או הילדה, החושבים את עצמם. ככל דיכוטומיה היא יכולה לקרוס אל המצב הרווי, שבו היא מתקבעת באופן שמאפשר לה עמידה מזערית, אם בכלל, של טרנספורמטיביות. או לחילופין להישאר בלתי רוויה, ובמובן זה להכיל תנועה, ריבוד ואושר של משמעויות. מתי הדיכוטומיה המגדרית הופכת לדיאלקטיקה פורה, לעומת מתי היא מכוננת כעודפות רוויה, כלומר כדיכוטומיה ששני הכתבים שלה לא רק מובחנים זה מזה, אלא גם מוציאים זה את זה. במאמר בשם החדר האחר והמרחב הפואטי, הפסיכואנליטיקאי רונלד בריטון מפתח את רעיון החדר האחר, ככה הוא קורא לו, החדר האחר שהוא מרחב הבדיה או המרחב היצירתי. בריטון מציע כי החדר האחר הוא מקומן של כל הסצנות שהתרחשו בהיעדרנו, ולכן אנחנו נכפים לדמיין אותן. מתוך כך הוא הופך החדר האחר הזה לגן העדן האבוד שלנו, מקום ההפצאה של הפנטזיה וחיי הדמיון, וגם מקום הפצעתו של הגעגוע. כל אדם מאופיין על ידי קיומם של החדר הזה, שהוא החדר של בוחן ומגבלות המציאות האקטואלית, והחדר האחר, שהוא חדר הדמיון, הפנטזיה, האין סוף של העולם הפנימי. וכל אדם מאופיין גם על ידי מידה כזו או אחרת של תנועתיות בין החדרים האלה, בין החדר האחר והחדר הזה וחוזר חלילה. אז אם נשאל את מושגי החדר הזה והחדר האחר מתחום היצירתיות הפואטית של בריטון לתחום המגדר, אפשר להציע בעקבותיהם כי כשהמגדר הופך להיות מה שכיניתי קודם עודפות רוויה, מה שנפגם בעצם הוא היכולת ליצור תנועה בין החדר הזה, שהוא המגדר האקטואלי, לבין החדר האחר שהוא המגדר הפנטזמטי. האפשרות לכונן מרחב מגדרי מרובד ועשיר קשורה באופן קריטי בתנועה היצירתית, החיה והחוזרת חלילה, בין החדר הזה של המגדר האקטואלי לבין החדר האחר של המגדר הפנטזמטי, מבלי שהם שוללים זה את זה. זוהי תנועה אינטגרטיבית המכילה את כל החדרים ואת אזורי החפיפה וההשקה ביניהם בתוך בית אחד, כלומר בתוך עצמי אחד. בשונה מן הכיפאון והסטטיות שמאפיינים את המצב המגדרי הקוטבי, הרווי, בתוך המרחב המגדרי, מרחב בשונה ממצב, תתאפשר תנועה חיה בין הכתבים. בספר שלי שמיקי גם הזכיר על הליריות של הנפש, הצעתי את קיומו של מימד לירי שקיים בכל אדם, ממש לא מימד ששייך למשוררים, אלא מימד שמאפשר את הקיום של כל אחד מאיתנו. והמימד הזה מבוסס על אינטראקציה ואינטגרציה של שני יסודות נפשיים. הראשון ביניהם קוראים לו העצמי המתהווה, והוא אחראי על החוויה של העולם כמשתנה ללא הרף, פ
פרטי, גחמני, בלתי צפוי ובלתי ניתן להסבר באמצעות השפה המשותפת. זה העצמי המתהווה. ולעומתו העצמי המתמשך שאחראי על החוויה של העולם כצפוי, כקבוע, כרציף, אחראי גם על החוויה של העולם הזה כניתן להסבר במונחים משותפים. אם העצמי המתהווה אחראי על היכולת לברוא את עצמנו אחרת בכל רגע נתון, העצמי המתמשך אחראי על החוויה שלנו את עצמנו כבעלי ובעלות ביוגרפיה, כלומר כבעלי ובעלות זהות מתמשכת מעבר לשינויים. האינטראקציה בין היסוד המתהווה והיסוד המתמשך בתוך הנפש יכולה להופיע בכל מיני וריאציות ולהיות בעלת אפיונים שונים. כלומר, אין אדם שאין לו מתהווה או אין לו מתמשך. מה ששונה מאדם לאדם זה באמת היחסים בין היסוד הזה והיסוד הזה. במקומות שבהם האינטראקציה בין העצמי המתהווה והעצמי המתמשך היא בעלת אופי טפילי, למשל, העצמי המתמשך שאחראי על תחושת הקביעות או על האשליה של הקביעות, אם תרצו, חונק את העצמי המתהווה ולא מותיר לו מרחב שמאפשר תנועה והתפתחות. בווריאציה אחרת, הפוכה, העצמי המתהווה מותח בתוך האינטראקציה הטפילית את העצמי המתמשך עד לנקודת השבירה שלו, מנפץ את הגבולות שלו ונותר בעקבות הניפוץ הזה בלי התיחום ההכרחי ובלי תחושת ההמשכיות והקביעות שהמתמשך מספק לו. מה שקורה אז זה שנוצרת חוויה של קטסטרופה, והחוויה הזאת קשורה בזה שהמרחב הנפשי לא יכול לספק בעצם בתוך האינטראקציה הטפילית את חוויית הקביעות מעבר לשינויים. החוויה שמאפשרת למעשה כל שינוי. אנחנו לא נוכל לשאת שינוי אם הוא יערער את הכל. שינוי תמיד צריך להניח איזה יסוד קבוע שלא משתנה, כדי לאפשר לעצמו את ההתרחשות שלו. במקרה של אינטראקציה בעלת אופי פורה, לעומת זאת, תיתכן בין המתהווה והמתמשך אותה אינטגרציה שמכוננת את המימד הלירי. האינטגרציה הזאת תאפשר חוויה של המשכיות וקביעות בצד החופש הבלתי נלאה לשינוי. אם המתהווה הוא היסוד שמשמר את המחשבות והתפיסות במצב הבלתי רווי שלהן, ואילו המתמשך הוא המצב הרווי של התפיסה והמחשבה, אפשר לומר שהאינטראקציה ביניהם, ככל שהיא פורה יותר, מאפשרת את החוויה של האדם כנמצא מצד אחד בתוך רצף היסטורי וביוגרפי, ומצד שני כאינדיבידואל שהיצירתיות שלו רשאית לחתור תחת הרצף הזה, בכל צורה ובכל עת. גם מגדריות ניתנת לניסוח במונחי היחס בין המתמשך והמתהווה. עודפות של חוויית מתמשך מגדרית, לעומת חוויית מתהווה מגדרית, למשל, עשויה לפגום באפשרות לכונן מרחב לירי מגדרי, שמכיל את המתמשך והמתהווה המגדריים בתוך דיאלקטיקה פורה. אבל לפעמים גם עודפות של חוויית מתהווה מגדרית, כזאת שבתוכה כל תנועה מאיימת מיד בשינוי הגרעין העמוק של הזהות, חותרת תחת האפשרות של יחס פורה בין כותבי הדיאלקטיקה המגדרית, הכותב האקטואלי והכותב הפנטזמטי. מגדריות היא לעולם תהליך בהתהוות, אך כל התהוות זקוקה למיכל מתמשך שיכיל את העוצמה והתנודתיות שלה בתוך הקשר. כשישנו מתמשך מגדרי שיכול להכיל את ההתהוויות המגדריות השונות בתוכו, בלי שיונחת על הפרט בכל רגע שינוי קטסטרופלי אחר של זהותו, נוצר מרחב מגדרי לירי. בתוך המרחב הזה, החצייה אל צידו האחר של הנהר המגדרי איננה שוללת את הגדה ההופכית. נהפוך הוא. היא נשמרת בתוכה לא כעבר, אלא כעבר. לא כנקודת ציון סטטית שנותרה מאחור, אלא כאובייקט לדיאלוג, למאבק, להתבוננות, לשיח מתמיד. דוגמה יפהפייה לסוג כזה של שיח אפשר למצוא בסונטות לליהי של אילי אבידן עזר. יצירה שנכתבה על ידי המשורר לליהי שישמו קודם. בקטע מתוכן שאני אקרא כאן אפשר לראות יחסים טעונים ביותר בין המגדר האקטואלי והפנטזמטי. במידה רבה יחסים שמבקשים להכריע בין זה לזה, או למעשה להכריע זה את זה. זה עמוד 372 באנתולוגיה למי שמחזיק אותה. אני אקרא ממש קטע קטן. גרשי את פרשייך העובדים. פוקד עלייך יום ואת נשמעת, אך בחזך כבר מתלקחים דודים. היום סורג נימייך למקלעת, הריג צפוף הולך ומאדים. הסתירי את פנייך משוגעת, בעד הזייתך שקעי עד תום,
מורה לך יום שיקור, סערורי. הן כתמיד אביא את המדחום, אך איש עזרה, אשיב רוחך, עברי. אניח על מצחך מטלית קרה, אחליף את הסדין, נוטף הקרי, עד שיקפה כל אשר קרה, את פקודותייך הישנות, הפרי. הניסיון להקפיא את הקול המבקש לחרוג מן הפקודות הישנות, הוא הניסיון להקפיא את הנמענת של השירים האלה במצב האקטואלי הרווי, ולהגדיר כל הפרה שלו כהזיה, כמחלה, כשיגעון. הקול המבקש לכאורה להבריא אותה ממחלתה, ולמעשה הקול השב ומחלה אותה. השב ומגרש אותה מתוך עצמה, או אולי נכון יותר, שב ומגרש מתוכה אותו, את הגבר שהיא מבקשת להיות. עם זאת, מי שכותב את השירים האלה בדיעבד ללי היא, הוא אליי. ובמובן זה אפשר לראות בעצם תנועת הכתיבה אליה, תנועה של תיקון הדיכוטומיות הרוויה. תנועה שמחזירה לתוך הסצנה הכותבית המצומצמת דווקא את ריבוי הממדים שלה ואת העושר האידיוסינקרטי. אליי, שבעבר היה החדר האחר והאסור שלי היא, יוצר בדיעבד בשירים האלה את לי היא כחדר האחר שלו. חדר שעצם קיומו והתנועה שהשיר מכונן ביחס אליו, הופכים את המרחב המגדרי שהוא מעמיד כאן למרחב לירי מעין כמוהו. תודה רבה.